התלוויתי להרין לסיור במושב ציפורי שקם על אדמות הכפר הפלסטיני ספוריה, שם חיה משפחתה של הרין לפני 70 שנה. את הסיפור ממקור ראשון הלכנו לשמוע מפי סבתה של הרין שמתגוררת בנצרת. كانت صفوري مركز للقرى للقرى اللي حواليها وللبلاد الجيش الإسرائيلي كان يفوت على الدور للبنات للنسوان شغل الدير ياسين أخذوا حضرهن السفافري وأطلعوا بناتهن ونسوانهن على الوعر قالوا لهم بتضلوا للصبح واللي في البلد قاوموا إيش القتل صفوري ما قربتوش عليها ولا فتوا عليها ولا صفوري لا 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 كانت محاصرة بعد محاصرة جيش فيها اللي يروح هنا اللي بدي يقرب من عند البساتين هنا يقتل ما يرجع شيء يقتل גדלתי בקירת שמונה. אף אחד לא סיפר לי על הכפר חלסה שעל אדמותיו נבנתה העיר ומה קרה לתושבים שחיו פה. את ארין הכרתי בסמינר לנשות ואנשי מדיה שעסק בתפקידה של התקשורת ביישוב הסכסוך. במסגרת זו יצאנו למסע מצולם לציפורי של היום, ספוריה של אז. הרבה פתים פה מושפצים ונעשו מחדש, שינוי לגמרי לכל מה שהיה. כמו הרבה צאצאי פליטים מספוריה, גם ארין מתגוררת כיום בשכונת ספפרה בנצרת, מרחק מספר קילומטרים בלבד מהאדמות מהן נעקרה משפחתה לפני 70 שנה. איך מרגישת לך להיות כאן היום? שמי, אני בל שאני אחזור. מקום מדהים, מקום יפה. זמן שאת באה, את מרגישה שיש איזו שייכות מסוימת. וזה כואב. שאנחנו היינו גרים פה, ההורים בעצם, והסבתא, ופתאום אין לנו כלום פה. ארין זייתה את הבאר בכניסה לבית שהיה שייך למשפחתה. כיום מתגוררת בו משפחה יהודית. בביקורה של ארין במקום, היא מייצגת את הפחד של היהודים שגרים בבתים שהיו בעבר של פלסטינים. על הפחד הזה דיברנו עם רוברטה שגרה בציפורי כבר 20 שנה. ולאט לאט התחלתי להבין שציפורי זה גם היה מקום יהודי. ואחר כך זה היה מקום ערבי, ואחר כך הייתה מלחמה, ואחר כך זה הפך למושב יהודי ציפורי. היה לי מעניין ללמוד מה באמת כל החלקים האלו, כמו פאזל, לשים את כל החתיכות, כל החלקים ביחד בראש שלי ובלב שלי, ולנסות להבין את זה. אני חושבת שהרבה יהודים פה מאוד מפחדים שיבואו אנשים ש... המשפחה שלהם היו בספורי ויגידו, אני חוזר לפה, זה היה הבית שלי, זה היה הבית של הדוד, עכשיו אני חוזר, אני רוצה את זה. אני רוצה את זה חזרה, אז איפה יהיה הבית שלי? אנחנו ביחד, ערבים ויהודים, יש לנו אותו בעיה, המקום. אנחנו אין לנו מקום, כי היהודים לקחו המקום. ואם אנחנו עוד פעם, מלחמה, ואנחנו ניצחנו, גם היהודים אין להם מקום. אז אותו בעיה לשנינו. הקטע שרק שנעביר את ההיסטוריה נכונה, לקבל השני נכון. כן, היה פה אנשים ערבים, היה פה אנשים יהודים, אבל אולי לא הרבה. אבל ללמוד לחיות ביחד, לקבל אחד לשני, לא לעשות עוד גיבוש. מסתבר שבעבר ניסו תושבי ציפורי לקיים דיאלוג עם הקורא ספוריה. תושבים ששוחחנו איתם אשר לא הסכימו להתראיין לכתבה, סיפרו לנו על יוזמה שהייתה בשנים האחרונות שנגדעה בגלל התנגדות נחרצת של חלק מחברות וחברי המושב. ערבים, אני חושבת, היו מוכנים. כן, זה אבל... היהודים שגרים פה עכשיו ואומרים, זה לא יביא למקום טוב. זה המצב היום. צריך לחשוב מה עושים היום. והיום לפי דעתי צריך לחשוב באמת לחיות ביחד.
צריך להתייחס לכל בן אדם כבן אדם, לא יהודי ולא ערבי. אז פעם הייתה מלחמה, הם ניצחו. יהיה עוד מלחמה, הם הם. בדיוק כמו שאת אומרת. אז למה לדבר על שינוי שינוי וכיבוש ומלחמה ועוד סכסוך? בואו נחליט מה עכשיו אפשר לעשות כדי שיהיה יותר טוב. הסכמתי איתן. איך אפשר להגיע לפיוס אם לא נכיר בעוול שנעשה למשפחתה של ארין, שלא הייתה מעורבת בלחימה אך נאלצה לעזוב? איך אפשר להמשיך ולהוריש מדור לדור סיפור שהיו כאן רק ביצות וחול מבלי להזכיר את מי שגרו כאן לפנינו? על הנושאים הללו החליטה רוברטה לקיים מפגשים עם בני נוער. כל שנה במרץ אני מוציאה קבוצה של יהודים וערבים בכיתה י' א', וכל שנה אנחנו מוסיפים עוד שני בתי ספר, בית ספר יהודים ובית ספר ערבי. אני חושבת שבלי להבין מה היה, יהיה מאוד קשה להתקדם למשהו יותר טוב מההווה. כמו משפחתה של ארין, חיים כיום בתוך ישראל כ-300,000 עקורים ממלחמת 48. חזרה מוסכמת על ידי כל הצדדים, לא מאיימת על הדמוגרפיה בישראל, ויכולה להיות צעד התחלתי בונה אמון. מה את חושבת, רוברטה? יש מקום לכולם? אני חושבת.